הדבר הזה הוא צורן אחרי ה... שהוא היה צור איתה. לא יודע, הדינות מרזיק אותה. לך בקבוק. על הסויה. לא, לדעתי לא רואה את הסיתום הזה. תראי, אני מפה רואה את זה חמור. תפוס אותו כבר. עוד פעם תסניה, עוד פעם הוא יברח. לא, שיצא כבר לחוצה כבר, כבר המפגר הזה. ברח!